שלום לכם, בוקר טוב. אנחנו פותחים את השבוע יחד כאן במועדון במסגרת רצועת בוקר של זהב. היום נדבר על סדר הילודה במשפחה. מה ההבדל בין הבחורים לילדי הסנדוויץ' ולבני הזקונים הקטנים והחמודים ביותר? איך הסטטוס של כל אחד משפיע על חייהם? נשמע גם על עמותת עמיחי, עמותה מופלאה לילדים בעלי צרכים מיוחדים, עמותה שעושה דברים מדהימים, וגם מה לעשות בחופשת הפסח. עמותת עמיחי היא עמותה לילדים בעלי צרכים מיוחדים שהוקמה במטרה לתת מסגרת עם פעילויות לאותם ילדים, לשלב אותם בקהילה, לאפשר להם להיות שייכים. את העמותה הקים בין השאר, הייתה שם קבוצה, אבי פרבר שנמצא כאן איתנו. אבי הוא אבא של אילאי שחגג לא מזמן את יום הולדת 29. אילאי סובל מנחות שכלית, ולצידו קרן שושן שהיא עובדת סוציאלית ומנכלית העמותה. שלום לשניכם. שלום. כשאתה חוזר לאותם ימים שבהם אתה מחליט עם אחרים להקים את העמותה, מה היו המניעים? איפה היה הצורך? ילדים, בפרט בתקופה ההיא, ילדים עם צרכים מיוחדים, לא היה להם שום פעילות בקהילה. כך ילדים רגילים שחוזרים אחרי בית ספר ויש להם חוגים, יש להם פעילות עם חברים, יש להם קייטנות, יש להם מועדונים, יש להם כיף, יכולים ללכת לסרט. ילדים עם צרכים מיוחדים, כשאתה מוציא אותם במסגרת הרגילה של החינוך המיוחד, הם מטפסים על הקירות. והרשויות המקומיות, חלקן המבוססות יותר, יש להם מעט שירותים, חלקן שלא מבוססות, אין להם בכלל שירותים. העמותה שלנו פועלת בהוד השרון. כשאנחנו הגענו להוד השרון לפני 20 שנה, היא רק הפכה לעיר, שנה או שנתיים קודם. ולא היה שום מסגרת לילדים אחרי שעות הפעילות הרגילות של בית הספר. והייתה מצוקה מאוד גדולה של ההורים. ולכן התכנסה קבוצה של הורים ביחד עם המחלקה לשירותים חברתיים. אולי נבין את זה דרך אילאי. ספר לנו קצת על אילאי. אילאי הוא ילד שנולד בריא ונפגע בחיסון נגד שעלת. בחיסון המשולש בגיל 5 חודשים. הפגיעה שלו היא בעצם מסיבוכים של השעלת עצמה. וזה אפילפסיה ופיגור ואפילפסיה קשה מאוד. אילאי ילד מתוק ומקסים, אבל ברמה הקוגניטיבית, ברמה ההתפתחותית, הוא נשאר בעצם ילד בין 4-5, תלוי במיומנויות שלו, ויש לו הרבה מאוד התקפים אפילפטיים. כך שבכל מסגרת פעילות רגילה הוא לא יכול היה להשתלב, ומעבר לבית הספר הוא היה כל הזמן בבית. טופל על ידי המשפחה ועל ידי מטפלות ומטפלים. ואנחנו כהורים היינו חייבים להקדיש את מרבית הזמן לטפל באילאי. גם ברמה הפיזיולוגית, ברמה של פיזיותרפיה, וגם ברמה של טיפול רפואי, כי אילאי היה הרבה מאוד מאושפז. וברגע שעומד כלי כמו העמותה, איפה אילאי מוצא את עצמו בעמותה? תראה, כל פעילות הפנאי של הילדים האלה מתבססת בעמותה, ואנחנו הקמנו שם מועדוניות, קייטנות, הפעילות של העמותה התבססה כמעט על כל יום בשבוע, כשזה התחיל בפרופיל נמוך, ואחר כך עם הרבה מאמץ של ההורים וגיוס תרומות, כל יום הייתה לנו פעילות אחר הצהריים, כאשר הילדים באים ישר מבית הספר למועדונית הטיפולית, נותנים להם שם פעילות כיף מדהימה, עם עובדים ומתנדבים שנותנים את הנשמה. כל מי שעובד במקום הזה יש לו נשמה יתרה, כי לעבוד עם ילדים כאלה זה מאוד קשה, ואתה חייב שיהיה לך את הכימיה איתם. ובעצם בצורה כזו אתה מקל על המשפחות לנהל סדר יום כמעט נורמלי בשעות אחר הצהריים, או בחגים, כאשר אין פעילות בבתי הספר, יש לנו קייטנות, חופשות פסח, חופש הגדול, וכל הדברים האלה בעצם מאפשרים לא רק להורים, אלא גם לאחים, לילדים האחים בבית, לקבל תשומת לב כילדים נורמטיביים, ולאפשר להורים להפנות את הזמן שלהם גם למשפחה וגם לפיתוח הקריירה שלהם. אני רוצה פה איזשהו גילוי, לא מסגרת הגילוי הנאות המקובל, אני אספר שאני מזה זמן קצר פעיל בעמותה הזאת, ואני ביקרתי שם ופגשתי את הילדים המקסימים האלה, ואת המתקן שבאמת כל הכבוד לכם, זו יוזמה של הורים ותורמים, וממש המתקן הוא פשוט מופלא ב... לא יודע, במתיקותו כמעט אמרתי, אני לא יודע, משהו נורא. אבל אני רוצה לשאול אותך, קרן, כמי שממונה להתנהלות היומיומית, כלכלית, איך עמותה כזאת שורדת? העמותה בעצם מתבססת על תמיכה של משרד הרווחה. ילדים שמוכרים בשירות לאדם עם פיגור שכלי, וילדים שמוכרים ביחידה לטיפול באוטיזם, בעצם מתוקף חוק זכאים לכל מיני שירותים, גם במהלך השבוע. עד כאן יפה מאוד, זה התמיכה של המדינה, אבל אם היית צריכה להסתפק בעמותה, לא הייתה קיימת. נכון, זה בעצם בא לתת מענה מאוד בסיסי של טיפול בסיסי לחלוטין.
שזה בערך מהווה 40% מהכנסות העמותה. 60% נוספים זה תרומות. תרומות של אנשים פרטיים, תרומות של קרנות בארץ, בחו"ל. אבי, כמי שאחראי על גיוס בין השאר, מסייע בגיוס הכספים, אתם נתקלים עכשיו בבעיה בעקבות המשבר הכלכלי? מאוד קשה. המשבר הכלכלי, אנחנו מרגישים את זה כבר מזה 3/4 שנה, גרם לנו לביטול של הרבה מאוד כספים שחלקם כבר היו די מובטחים לנו, ואנחנו השנה רואים גירעון תקציבי ביחס לתכנון השנתי שלנו של קרוב ל-600,000 שקל, מעבר למה שציפינו שיהיה, וזה מקשה עלינו מאוד. הייתי אומר שאנחנו חייבים עכשיו לחשוב פעמיים על כל פעילות שאנחנו עושים ולנסות לחסוך בעלויות ולהוריד בחלק מהשירותים שאנחנו נותנים בכדי שנוכל לשרוד. הבעיה היא לא רק בתרומות, הבעיה היא אפילו בהשתתפות של ההורים בפעילויות שההורים צריכים לשלם עבור פעילויות ואין להם. יש הרבה מאוד ילדים שמתדבקים על דלתנו ואנחנו לא יכולים לקבל כי אין לנו משאבים כספיים לתת להם שירותים. מאוד קשה, עמותה שמתקיימת בלמעלה מ-50% מהתקציב מתרומות, מאוד מאוד קשה לה לשרוד בתקופה קשה כזו, וזה לא בעיה רק שלנו, זה בעיה של מרבית העמותות שעוסקות ברווחה. אני רוצה גם לציין שרווחה בסוג שאנחנו עוסקים בילדים מפגיעות שכליות, אין לזה סקס אפיל. זאת אומרת, זה לא דבר שאתה יכול לבוא לציבור הרחב ולדאוג לקבל תרומות בהיקף נרחב, או לעשות איזשהו ערב התרמה גדול שיבואו כל אומני הארץ. מפני שזו תופעה יותר קשה, קשה גם לציבור להתמודד איתה, זה בעיה של חינוך לאורך שנים רבות. כאשר אני אבוא עם סוג אחר של פגיעה, שהוא הרבה יותר קרוב לנורמטיבי של החיים, יותר קל לגייס כספים. ולכן אנחנו חייבים להגיע לאותם אנשים שיש להם את הפינה המיוחדת בלב לאנשים עם פגיעות שכליות. וזה לא קל. אני רוצה לספר, סליחה, הם מחפשים, איך זה היום ביחצנות, מחפשים סקסיות בילדים האלה. אז אני רוצה לספר שכשביקרתי במעון של, יש מעונות, לא מועדונית, בבית שבו עכשיו גר אילי. דיור בקהילה. זה נקרא מועדונית, הם קוראים? לא, דיור בקהילה. זה דיור בקהילה, בבית, כן? אז בבית של אילי, ויש שם עוד ילדים, ראיתי שם שתי תערוכות. אחת של אילי, שצילם, אילי הולך כפוף, והוא צילם בזווית העין שלו. צילומים מדהימים, אי אפשר לתאר כמה הם יפים. אני הלכתי איתם אחרי זה כמה ימים. ויש שם גם ציורים, הילדים מצעירים, זאת אומרת, ילדים הם כישורים נהדרים. מה אנחנו רואים כאן? הנה, זה צילום של, זה צילום של אילי, כן. יפה, נורא. יפה, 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 יפה. כשאנחנו מדברים על גילאים, אילי בן 29, באיזה טווחי גילאים אנחנו מדברים, קרן? העמותה מפעילה שירותים לילדים החל מגיל 3 ועד סוף החיים בעצם. יש לנו פעילות באמת לשעות הפנאי מגיל מאוד צעיר, שזה כולל את המועדוניות, זה כולל קייטנות, זה כולל נופשונים, ילדים שמגיעים אלינו פעם בחודש לישון שישי שבת, שההורים יוכלו לנוח, לבלות וליהנות עם בני המשפחה האחרים, ועד דיור בקהילה לאנשים בוגרים ומועדונים חברתיים לאנשים בוגרים. דיברנו קודם על משפחות מרובות ילדים. אי אפשר לתאר איך ילד אחד כזה הוא קשה כמו יותר מ10 ילדים לעתים. כמה תשומת לב וכמה, איזה תלות גדולה יש בתוך הסיפור הזה ואיזה אנרגיה ואילו קשיים. עוד משפט אחד, כשביקרתי אצלכם, התפעלתי מאוד מהמתנדבים. מאין מגיעים המתנדבים, אבי? קודם כל, יש מספר תוכניות שמתנדבים. תוכנית אחת זה תוכנית שעובדת ביחד עם רשויות מקומיות, כמו תנועות נוער, מחויבות אישית של ילדים בתיכון. שהם באים אלינו ואחר כך נשארים גם איתנו. יש לנו תוכניות עם בתי הספר התיכוניים בסביבה שעובדים איתנו על פרויקטים משותפים, משולבים. יש לנו אנשים מבוגרים, למשל פנסיונרים מבית אבות עד 120, או אנשים אחרים מהציבור שנקשרו אלינו והם באים לעזור. יש לנו שירות לאומי של בנות שבאות אלינו לעבוד במועדונית. אבל אולי לשלב לתוך זה ולהגיד למה באים ולמה זה כל כך חשוב, אני מאמין שלעמותה שלנו הוא נושא של שילוב בקהילה. האינדיבידואליזם של כל אחד מהאנשים, הנורמליזציה שלו, השילוב שלו בקהילה, כל הפעילויות שלנו נעשות בתוך הקהילה, בלב הקהילה, הדיור בקהילה שלנו זה בית, קוטג' יפהפה, בתוך שונת מגורים יוקרתית בהוד השרון. המועדונית שלנו נמצאת בלב אזור מגורים, אנחנו מנסים את כל הפעילויות לעשות ביחד עם הסביבה, עם ילדים מהסביבה ועם אנשים מבוגרים מהסביבה,
קודם כל מפני שזה תורם בסביבה, והסביבה גם תורמת וגם נתרמת. דבר שני, אני חושב שהנושא הזה של החינוך שהזכרתי אותו, חינוך האוכלוסייה לקבל את החריג, זה דבר מאוד מאוד חשוב. ולכן צורת החשיבה שלנו זה שכל אדם זכאי לקבל סל שירותים מגיל 0 עד גיל 100, בתוך הקהילה, בכל פרק מהחיים שלו, בהתאם למה שמתאים לו. ואין צודקים מכם. תודה, תודה רבה. עמותת עמיחי, מי שביכולתו לתרום בהתנדבות או בתרומה, מוזמן לעשות את זה. תודה רבה, אבי, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עכשיו עוברים